מסופר על עיירה מיוחדת באוקראינה, אנפולי. שם בעיירה היה בית מדרשו של הצדיק המפורסם, רב זושה, רב זושה מאנפולי. היה עובד השם, היה צדיק וחסיד. והיה לו שטיבל קטן, זה היה בתחילת האדמורות שלו, שטיבל קטן שם באנפולי, והיה מנהיג את חסידותו. אבל היה אמרה דאטרה של המקום, הרב הראשי, הרב הרשמי של המקום. והיה הבדל מהותי בין שניהם. רב זושה היה תמיד מחייך, תמיד צוחק, תמיד לבבי, גם אם יש לו איסורים, תמיד תראה אותו עם פנים קורנות, פנים מאירות, רגוע. והרב היה כעסן, רגזן, נרגן, תמיד מאיר הערות, תמיד צועק, בכל פינה שזה למה ככה, ונוזף בזה, ונוזף, ונוזף, ותמיד עצבני, ולחץ דם בשמיים. והסכרת, השם מרחם, וכאבי ראש אינסופיים. יום אחד אמרה לו הרבנית, כבוד הרב, עד מתי העצבים האלה? עד מתי אתה אוכל את עצמך? תראה מה קורה, תראה מה יהיה איתך, אתה חולה כבר, אתה כבר לא מרגיש טוב. אולי תלך לרב זושה, תגיד לו מה הסוד שלו, למה הוא רגוע, שמח, שלב, מאושר, מה הסיבה? תלמד ממנו קצת. הוא כעס, וכעס על הרבנית שלו ואמר לה, איך את מעיזה? אני אמרה דאטרה, בכבודי ובעצמי, אלך להתייעץ עם איזה רב של איזה שטיבל שחסידים קטן, רב זושה, שיתן לי עצות? הס מלהזכיר. טוב, מסכן הרבני שתקע לך. ב-12 בלילה, כשכולם הלכו לישון, יוצא בשקט כבוד הרב, מעוטף בטלית, ככה שלא יזהו אותו, והגיע לביתו של רב זושה. רב זושה, 12 בלילה, הנר דולק בחדרו, והוא מנגן את הלימוד בחדווה ובשירה. והנה, דפיקות בדלת. שעה כזו, מיד רב זושה פותח את הדלת. מה הוא רואה לפניו? את אמרה דאטרה. הוא נבהל. כבוד הרב, היית רוצה אותי, הייתי בא אליך, רק תשלח לי שליח, אני מיד בא. גם עכשיו לא נורא, באתי אליך, אני מבקש ממך, לאחר הפגישה הזו, תשכח מזה שהייתי פה. אמרנו, כבודו, אין בעיה, אני כבר לא זוכר שהיית פה בכלל, כבר עכשיו. אני רוצה להתייעץ איתך. תגיד לי, מה הסוד שלך? איך זכית לשלווה, לנחת רוח, לחיוך על הפנים? גם אם יש לך צרות ואיסורים, תמיד אתה רגוע. מה הסוד? אמר לו רב זושה, כבוד הרב, אני יכול לדבר איתך גלוי? כן, דבר גלוי. כבודו לא יכעס? לא, לא יכעס, דבר חופשי. אמר לו, כבוד הרב, אתה זוכר לפני שבועיים, קיבלת הזמנה ממוישה להגביר של העיירה, הזמנה לחתונה של ביתו? נכון. ונכון, ההזמנה הייתה כזאת, הזמנה מהודרת, כמו כריכה של שס, וילנה עתיק, כזה, נכון. אבל מה אתה עשית? במקום לשמוח שקיבלת את ההזמנה אישית על ידי שליח, ביקשת מהשליח לראות את הרשימה של המוזמנים. ומה ראית? שאתה מופיע במקום מספר 14 במוזמנים. וכעסת, והתרגסת על מוישה להגביר חצוף. במקום שישים אותך, אמר הדאטרה, ראשון ברשימה, אתה מופיע רק במקום ה-14? מה החלטת מיד? שאתה מחנך את מוישה להגביר. הרי אתה אמר הדאטרה, ואתה אמור לחתן את הבת שלו. כולם מוזמנים לשעה 7. אתה תגיע ברבע ל-9, 9. שכולם יחכו למר הדאטרה, ובראשם מוישה להגביר. הוא יתחנך לאבא לשים אותך ראשון בראש הרשימה. נכון? או לא נכון? או לא, מה קרה? הגעת לחתונה ב-9, נכנסת לאולם, חשכו עיניך. כבר הציבור אכל את המנה הראשונה, ומחלקים את המנה העיקרית. היה חופה, היה הכל, אף אחד לא חיכה לך. חיפשת מקום, כל המזרח של המכובדים, הכל מלא. הלכת, ישבת ככה באיזה שולחן של דלי העם שיושבים שם, פתאום מוישה להגביר ראה אותך, מיד הוא בא אליך, אמר, כבודו, למה אתה יושב כאן? חיכינו לך, חיכינו לך שתבוא תעשה את החופה. 7, 7:30, אבל הציבור לא יכול להחזיק מעמד. לקחנו רב אחר שעשה את החופה. אבל עכשיו כבר הגעת, כבוד הרב, הבנתי שהאילוץ, בוא תשב בנשיאות. ואז מוישה להגביר לקח אותך לנשיאות, אבל אין מקום.
אז הוא לקח כיסא ודחף בכוח, וישבת ככה לחוצים ברוב דוחק, כמו איזה סרדין, מימין ומשמאל, בקושי אתה נושם. אבל מה לעשות? אתה צריך לשבת בנסיעות, אתה אמר עד האטרה. המלצר כבר חילק את המנה העיקרית, ואתה התביישת לקרוא לו, הלו, תמזוג לי. וכולם אוכלים, ואתה רעב, לא אכלת מהבוקר, אמרת, תבוא בתיאבון הסעודה של מוישה להגביר. עד שמוישה להגביר שם לב שכולם אוכלים, ורק אתה לא אוכל, הוא רץ למטבח. ללכת לקייטרינג, להפעיל לך מנה. מה התברר? נגמר האוכל. לא נשאר כלום. מוישה להגביר רגיש נורא והיום. מה לעשות? מיד לקח צלחת, ועשה ככה ליקט מפה משם, איזה דג נשוך, ואיזה חתיכת בשר מפה משם, שם בצלחת והביא לך. אתה ראית את זה? כמעט תיקט את המים שלך, מה אתה תאכל שאריות של אנשים? חזרת הביתה. כולך אש רותחת על מוישה להגביר, שהתחצף ולא חיכה לך, ולא המתין לך, ולא אכלת כלום כל היום, וכשכבר באת לאכול, קיבלת שאריות של מזון, ולא יכולת לישון כל הלילה. קמת בבוקר, כולך מותש ועייף. אבל אני, זושה, תשמע את הסיפור שלי. הגיע אליי השליח, והביא לי הזמנה מעודרת. קראתי לרבנית שלי, אמרתי, תשמעי, תראי איזה זכות יש לנו. מוישה להגביר זכר אותי בסך הכל זושה. אני רבי שזה שטיבל קטן עם כמה חסידים. זכר אותי, שלח לי שליח עד הבית, והביא לי הזמנה אישית. אני צריך לכבד אותו. אני אבוא ראשון לחתונה. אני אעזור לו אם הוא צריך משהו בארגון. מוישה להגביר מגיע לו. באתי ראשון. כולם הוזמנו לשבע? הגעתי 6:30. עמדתי לצידו, והוא שמח מאוד לראות אותי. 7:30 אתה לא הגעת, וצריך מישהו שיעשה את החופה. אז קראו לי, לזושה, שיעשה את החופה של הבת של מוישה להגביר. איך אשתי הרגישה בעזרת נשים, שראתה אותי הרבה של שטיבל קטן שם, באנפולי, עושה את החופה למוישה להגביר. גמרתי את החופה, ומוישה להגביר הודה לי, לקח אותי ביד והושיב אותי בשולחן הנשיאות. שולחן נשיאות עדיין לא התמלא, והמלצה מזג לי מנה, ועוד מנה, ועוד מנה, ואכלתי, ובאתי הביתה שמח וטוב לב. אתה רואה, כבודו, את ההבדל בינינו. אני חושב שלא מגיע לי כלום, אבל יש לי הכל. אבל אתה חושב שמגיע לך הכל, אבל אין לך כלום. מוסר השכל. בואו נחשוב, רבותיי. לא מגיע לכלום, אבל למעשה יש לנו הכל.